שעוד מעט אני אמות, מפני שרוב הזמן הייתי במיטה משתעל, ותמיד תמיד חולה. גם הגבירות שאמא תופרת להן שמלות, אמרו יום אחד שחשבו שאני ישן. הוא הולך למות בקרוב, מסכנה גברת לאון. וכשיונתן חזר הביתה, שאלתי אותו. אתה יודע שאני הולך למות? כן, אני יודע. איך אפשר שמישהו שעדיין לא מלאו לו 10 שנים ימות? זה כל כך נורא. אתה יודע, סימוקי, זה לא כל כך נורא. אני חושב שיהיה לך נהדר. נהדר? מה כל כך נהדר לשכב באדמה ולהיות מת? או, זה רק הקליפה שלך ששוכבת שם. אתה עצמך ערף שם, למקום אחר בכלל. לאן? לננגיאלה. ננגיאלה? איפה זה? אני לא לגמרי בטוח, אבל זה רחוק, וזה מעבר לכוכבים, וזה מקום נפלא. יש שם מדורות ואגדות והפתקאות. יהיה לנו שם בית בעמק הדגדגנים, עם שער ירוק ולידו נחל. נלך לדוג שם ביחד, צימוקי. יונתן תמיד קרא לי צימוקי. ופעם ששאלתי אותו למה, הוא אמר, כי אני אוהב צימוקים, במיוחד כמוך. וזה מוזר, כי הייתי ילד מכוער, טיפש ופחדן, עם רגליים עקומות. אבל היא לא היית ילד מכוער, נחמד, עם פרצוף כזה ורגליים כאלה בדיוק, לא היית צימוקי שלי, זה שאני אוהב. וכשאני אגיע לננגיאלה, אני אהיה יפה כמוך? הרבה יותר יפה. אבל זה לא יכול להיות. כי אי אפשר להיות יותר יפה מיונתן. הוא נראה כמו נסיך באגדה, עם רגליים ישרות לגמרי. הוא הכי טוב בלהכל, וכולם רוצים כל הזמן להיות איתו, ולשחק רק איתו. הוא היה מספר לי על כל המשחקים כשהיה חוזר הביתה, והיינו יושבים שעות ביחד ומדברים, כשאימא תופרת בחדר השני. ובאותו היום, שפחדתי למות, שמענו את אמא שרה, את השיר שהיא תמיד שרה. Thank you.
לקה איומה השתוללה בגוש המגורים פאקל רודם. אחד מבתי העץ הישנים נשרף, וילד אחד נהרג. קר ליאון היה לבדו כשפרצה הדלקה, ושכב חולה בדירה. אחיו יונתן ליאון חזר ופרץ אל הבית העולה בלהבות כדי להציל את אחיו. הוא קפץ מן הבית הבוער עם אחיו בזרועותיו, ובנפילתו על הקרקע נפגע אנושות. הילד הצעיר לא נפגע כמעט, כי אחיו הגן עליו בנופלו. האם לקתה בהלם חמור. ובעיתון בית הספר כתבה המנהלת גרטה אנדרסון לספד. יונתן ליאון היקר, האם אין זה ראוי לחנותך יונתן לברי? היית גיבור, לא נשכח אותך לעולם. יונתן הלך לננגיאלה. ומה עם מה שסיפר לי לא נכון? אני כל כך מתגעגע אליו. Thank you.
אני רואה שהמלחמה סוף סוף. כן, הוא הגיע. סיימו כי זאת סופיה. אני שמחה שפגשתי אתכם. תוכלו לקבל את הסל בעצמכם. המת הכירה את המלחמה לזהב בארץ, כדי שכולם יוכלו לפגוש אותו. זה יהיה נפלא. ודאי שנבוא. מה זה תרנגול הזהב? זה פונדק בכפר. שם כולם נפגשים ומדברים. על מה מדברים? הרי אין כאן הרבה יורדות מועזות כל כך, כפי שסיפרת לי. הכל כאן שקט ושלם. אל תשכח שרק מפה הגעת. וחוץ מזה, יש הרפתקאות שיותר טוב אם הם לא היו. איזה יופי! המון אוכל טעים. היא נותנת לנו אותו בחינם? הכל בעבר כזה בזמנים הוא בחינם. כולם נותנים ועוזרים בכל מה שצריך. ומה אתה נותן לה? זה בין סוסים להרוגות הבגים שלה, ואני גם עוזר לבגינה, לגמרי בחינם. היי, מה עוד יש שם? שום דבר. לא נכון, ראיתי את הפתק וראיתי שאתה מודאג ממה שכתוב בו. מה דעתך שנלך למודאג? מעכשיו נציג אותך בשם קר לב ארי, ורק אני אדע שאת הצימוקי שלי. הם לא יצחקו, אבל אני לא נראה כל כך אמיץ. בוא קר לב ארי, המלך. Oh.
אדום. אני חייב לראות מה הם יעשו עם הבוגד הזה כשהוא יגיע, ועל מה הם מדברים. יוסי, זה תרנגול הזהב? לא, זה לא יכול להיות. לא יכולתי להגיע מוקדם יותר. קובר, זקן אדום מסתובב בערי מצב, והייתי חייב להתחמק ממנו, אתם מבינים? אני מכיר את קובר זקן אדום. גם אותו צריך להכניס למערת קטלה. כן, הוא שונא את אנגיל. עשה משהו בעניין, כדאי שלנו מהם את הדוגמנים. כמובן, כמובן. איזה חנפן, מה, מתפנים ומחלף עוגות. והוא הבוגד, שיקצו לו כבר את האוזניים כפי שהם הבטיחו. ועכשיו עמוד, אנחנו רוצים לסמן אותך באות קטלה. עכשיו תהיה אחד מאיתנו, כל הטנגילאים עושים את אות קטלה. תודה רבה לכם. אתה צריך להישאר ומרגל המסתר שלנו. אבל החשוב מכל הוא נתן לב ארי. אתם חייבים לתפוס אותו. כן, טנגיל מחכה לו באופן מיוחד. כל כך הרבה חיילים של טנגיל מחפשים אותו. אין לו שום סיכוי. טוב מאוד. הוא מסוכן מכל מכל אדם אחר. מפני שהוא באמת ארי. לא סתם קוראים לו לב ארי. הוא התיילד מאוד עם סופיה, ועוזר לו בכל. הוברט, מקנא בסופיה. כי אנחנו כולנו בחרנו מה להיות המנהיגה של אמת הקודמנים ולא בו. הוא חושב שהוא הכי טוב בכל דבר. הוא לא אותו מסכן, ואני חושבתי שהוא רוצה להרוג אותי. הוא בסך הכל היה ממומר, כי לא אוהבים אותו כמו את סופיה. ועכשיו תשמעו, לירתן לב אבי יש רב קטן שאותו הוא אוהב מדי בכל. טיפה שכמוך! למה לא אמרת לנו קודם? אמשור את היצור הקטן הזה לאחר. ולתפוס אותו. קר אחי נמצא איתי עכשיו.
צימו כי האמיץ שלי, נפלא שאתה כאן, אתה חשפת את הבוגד. אני מקווה שהאימה לא תלכד. ותשים למכתב שמה שאמרתי על הוברט הוא לא נכון, הוברט זה כאן אדום איתנו. מחר מגיע טנגי. קארל, אתה חייב לצאת לראות אותו, ואז לחזור ולספר לנו מה הוא אמר, ומה ראית. ועכשיו כבר חושב. אתם צריכים להתגנב אל החומה ולשחרר את ביאנקה. לכו בנים, בהצלחה. Thank you.
קבצן מצוינה. כן, נראית ממש כמו קבצן. קשה להאמין שיש כל כך הרבה רוע וסבל בזמן שהשמש מאירה. כבר התרחקנו מאוד מעמק ורדי הבר. יש לנו עוד דרך ארוכה? מחר נגיע לגסס את עין מלבנה, מעל התהום המפרידה בין אנגיאלה לקרמניאקה, מעל נהר נערי קדם. איך אפשר לבנות גשר מעל תהום נוראה כזאת? אנשים רבים מאוד איבדו שם את חייהם בעבודת פרך. אנחנו כבר מאוד קרובים, אבל נצטרך לעצור ללילה זימוקים, כבר ממש חשוב. לא נוכל להמשיך, שר הדרקים מתקרבת. הנה, שם יש מדף סרט קטן. מצוין, נחנה שם. ואף אחד לא ידע שהיא קיימת. בוקר נורא אחד, היא התעוררה וזכלה למצודה של טנגל, דרך פתח מסתורי, כי שער המערה היה נעול, שעורקת אש מוות מסביב ועורקת את כל מי שנקרא בדרכה. למה היא לא הרגה את טנגל? היא התקרבה אל טנגל שהיה מול המרמון, והוא טרח מהקין קרן מלחמה, שבה השתמש להזיק עזרה. דקה בה ואז... מה קרה? נשכבה על הרצפה וזכלה אליו כמו כלב. מאותו היום היא נשמעת לו, והכרם שורה למותנה ביומם ולילה. ואיפה היא גרה? טנגל מחזיק אותה קשורה בשרשרת במערה ליד הפולים, והוא הוציא אותה רק כשהוא רוצה להפחיד אנשים. אני כל כך מפחד, יונתן. כמה תהרוג אותנו. היא קשורה בשרשרת ולא יכולה להתרחק. היא עומדת על הצוק ומביטה מטה, אל הנהר והמפלים. אז עכשיו האסירים נמצאים במערת קטלה? כן, והוא כבר איתם. בוא ננסה לישון קצת, מחר יהיה יום ארוך. אל תדאג כל כך צימוקי, נעשה מה שנוכל. עדיין חושך, אבל נראה לי שכדאי שנצא ונחצה את הגשר לפני שהבחינו כאן. יונתן, קטלה לא על הסלע שלה. שם, אני רואה את הצל שלה ואת הראש הענק שלה. בוא נחזור, אני לא יכול יותר. אי אפשר להחזה בטומבר. קטלה לא יכולה להגיע אלינו, בוא נמהר. לאן נלך? למערה של קטלה. הנה הר קטלה, ממש מול האף שלך. בטח המערה בצד השני. נטפס מכאן, נחמיא את הסוסים, נתגנב אל ראש האף ונשיש מטה. טנגל יוסיף את התבלינים. הוא ביקש למסור לטנגל הודעה. הוא כבר ימות, אבל החירות תחיה לנצח. תחיה לנצח? רק קטלה תחיה לנצח. שב, נראה את המסר הזה לקטלה. וכן, בדיוק, אבל לא יהיה להגיד. אני חייב להיכנס למערה ולהוציא אותו משם, עכשיו. היי, ארצן, תראה, יש שם שועל קטן שיצא מבין הסלעים. אולי יש שם פתח, הוא מכילה שם מפלילה פנימה. זה חייב להיות הפתח של הקואצה המפלטת, כי השאר היה סגור ונעול לפי שנים. צימוקי, אני נכנס. אני בא איתך. אתה בטוח שאתה לא רוצה להישאר לשמור על הסוסים? זה מאוד חשוב. לאן שתלך אתה? אלך גם אני. אני רוצה להיות איתך. אפילו אם זה ממלכת העמקים או במערה שלך. בוא בחור הבית, כי נתחל פנימה. Oh.
לשם קצת אור. מי אתם? קר ויונתן לב ארי. באנו לחלץ אותך. מאוחר מדי, מוטב שתברחו. הם באים עוד רגע לקחת אותי. אני כל כך מודה לכם, אני חופשי. אין שום נשק שיכול לנצח אותה. חרבות וחיצים לא משפיעים עליה.
אולי צריך להרעיב אותה ולהרוג אותה כשהיא חלשה? הכל כבר מוכן, המסר עבר בין כל אנשי העמקים. לנתן ואורקה הנהיג אותנו. אין לנו ברירה, אי אפשר להימנע מהקרב הזה. צריך להרוג את כל התנגילים. כל מי שהוקבה בו עוד קאטלה כבר לא יכול להיות אדם טוב. אתה יודע שאני לא יכול להרוג אף אחד. אם כולם יהיו כמוך, הרי שהיה שולט לנצח. לא נכון, אם כולם יהיו כמו ינתן, אז לא יהיה שקלט. בואו נלך לישון, יום נורא מצפה לנו מחר. אתם הטובים שבנערים. זו משימה מאוד גדולה, ואנחנו ניקח אותם.